יש את התופעות הידועות של גלי חום, יש את התופעות שאתה לא ישן, מתעורר בלילה, יש את התופעות שמהם אתה נהיה עצבני. כ-90% מהנשים הנמצאות בטווח הגילאים 48 עד 50 סובלות מהתופעות הקשות של גיל המעבר. תופעות מוטוריות כמו גלי חום, הפרעות שינה, עצבנות, עייפות, הזעות לילה, כאבי שרירים, כאבי פרקים, כאבי ראש. ולטווח הרחוק נוצר אוסטאופורוזיס שבסופו של דבר מביא לשברים בעצמות. חברת סיקיור פרמצבטיקה הקימה את מפעל הייצור שלה בגליל ומייצרת בשנים האחרונות את תכשיר פמרל שמסתמן כפריצת הדרך לפתרון תופעות גיל המעבר. אמרו לי לשנות את התזונה, את אורח החיים, ספורט. הרבה דברים היטיבו את התופעות, אבל אף אחד לא סיימה אותם. מהרגע שהתחלתי לקחת את התרופה הזאת, איכות החיים שלי השתפרה. חזרתי לישון בלילה, הייתי פחות עצבנית במשך היום, והיום אני בכלל לא זוכרת שיש תופעות כאלה. הייחוד של התרופה הזאת של פמרל זה שהוא מפעיל את הרצפטורים לאסטרוגן במקומות שבו אנחנו רוצים שהם יופעלו, כלומר במוח, ועל ידי כך יוריד את גלי החום. השילוב הזה בין בטיחות גבוהה לבין יעילות גבוהה בהחלט יוצר לחברות הגדולות מוטיבציה גדולה לשווק את המוצר כמוצר הקו הראשון. בסוף השבוע האחרון התבשרה החברה כי רשות התרופות האמריקאית החליטה להכיר בתכשיר. משמעות הדבר, הפמרל יהפוך בתוך 2.5 לתרופת מרשם בארצות הברית. התהליך הזה בעצם מאפשר לנו להשתמש בפמרל במדינות העולם השונות כתרופה שמסובסדת על ידי רשויות הבריאות או על ידי קופות החולים. זה בהחלט ההבטחה להיות הדור הבא של הטיפול בתופעות גיל המעבר ובדילול העצם. בניגוד לתרופות אחרות המצויות בשווקים, פמרל מכילה מרכיבים צמחיים, ובשלב הזה, עד להכרזתה כתרופה, היא משווקת כתוסף מזון מצליח. הכדור הזה, שהוא טבעי, אני מאוד מתנגדת להורמונים, מאוד לא רציתי לקחת הורמונים. אם לא הייתי מוצאת את הכדור הזה, הייתי מתחילה לקחת הורמונים, כי לא הייתי יכולה להמשיך לחיות עם התופעות האלה. למרות הריחוק ממשרדי החברה במרכז הארץ, בחר רון, פריק של טבע ואיכות הסביבה, למקם את המפעל בגליל ולא מתוך שיקולים כלכליים. בעיקר ציונות. את ההטבות שקיבלנו כאן יכולנו לקבל גם במרכז הארץ. בעובדה שיש כאן הרבה מאוד מכללות וכוח אדם מאוד מאוד איכותי, גרמו לנו להחליט למקם את המפעל בדלתון. בינתיים, המשבר הכלכלי העולמי שפקד אותנו לאחרונה לא משפיע על רון ומפעל חייו, ההפך הוא הנכון, בחודשים הקרובים הוא יחל להפעיל קו ייצור נוסף ויכפיל את כמות העובדים במקום. אנחנו הרווחנו מזה, הגליל הרוויח עם זה. אתה יודע, בסופו של דבר זה חלק מהרווח המשותף של תעשייה הישראלית.